קהל נכבד, בעוד כדקה תשמע ברחבי ישראל צפירת התייחדות עם גיבורי ישראל וחללי פעולות האיבה, אשר מסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ. אם נשמע הצפירה, נתייחד כולנו עם זכרם הקדוש, ובכך ייפתחו אירועי הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. הקהל מתבקש לקום ולהישאר עומד עד שיתבקש לשבת. יורד הדגל לחצי התורם. הדלקת נר זיכרון, תהילה גלאז. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו האלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. תפילת אל מלא רחמים, משה גודלבסקי. אל מלא רחמים, שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה, על כנפי השכינה, במעלות קדושים תהיה.
Zakia Mazirim Lemishmo Chayalei Tzeva Hagana Yisrael Velochamei Amachterot Shenaflu Bemilchamot Yisrael Vechol Alochamim Bemarechot Am Shechirfu Nafsham Lamut Al Kiddush Hashem Uvezrat Elohei Marechot Yisrael Hebi'u Litkumat Ha'uma Ve'amdina Ve'ligulat Ha'aretz Ve'ir Ha'elodim Ve'chole שנרצחו בארץ ומחוץ עלה בידי המרצחים מארגוני הטרור לכן בעל הרחמים יזכירם בסתר כנפר לעולמים ויצור החיים את נשמתם וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר פרק פ"ג בתהילים, שמואל מרצבך. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחירש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך יאימיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד והתייעצו על צפוניך. אמרו, לכו ונכחידם מגוי ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. עולה אדום וישמעאלי, מואב והגרים, גבל והמון ועמלק, פלשת עם יושב יצור. גם אשור נלווה עמם, היו זה רוע לבני לא צלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבין בנחל קישון. נשמדו ואין דור, היו דום על האדמה. שיתמו, נדיבמו, כעורב וכזאב, וכזאב החורסה גנונה, כל נסיכמו. אשר אמרו, נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתם מוחה גלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבת אל היתרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבעלה, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבעלו עד יד ויחפרו ויובדו וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך עליון על כל הארץ. נא לשבת. בשעה זו כי בכל שנה, באותו היום ובאותה השעה, אנו מרכינים את ראשינו ומתייחדים עם זכרם של חללי צה"ל וכוחות הביטחון,
ועם זכרם של אחינו ואחיותינו, שנרצחו בידי בני עוולה בארץ ובעולם רק בשל יהדותם. צח ולבן ובהיר, צוחק ונקי ושלוח. ולו רק ראית, אחי, את אביבי התחול והרן. אלף שיריך איתי, ואלף שיריך לרוח. רק אלף שיריך, אחי, מן המדבר יסעוך עד כאן. בכוחם של שירים לתפוס את הרגע, לתת מבט חטוף בעולמות נעלמים, לצרוף מחשבות, לזכך רגשות, ובמילים ספורות, להפיח לרגע נשמת חיים בזיכרונות של מי שהיו ואינם עוד. לכל איש יש שיר. אני מתכבד לבקש מהרב יוני לשאת דברים. שלום. אנחנו נמצאים ביום קשה. יום שבו אנו זוכרים את כל מי שנפל על העצמאות שלנו. זה החיילים, זה אנשי כוחות הביטחון, זה כל אלה שנרצחו בפיגועים. ומה שנותן לי ולנו איזושהי נחמה, זה אולי התפאורה, הרקע. בואו רגע נדבר על הרקע, כי רק לפני שבוע חווינו את יום השואה, שהוא אולי ביטוי הכי חזק לכללת הגלות. התורה כבר אמרה לנו שכשנהיה בגלות תהיה כללה של פחד. הפסוק אומר, והיו חייך תלויים לך מנגד, ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך. ובקללות של פרשת בחוקותיי, והבאתי מורך בלבבם בארצות אויביהם, ורדף אותם כל עלה נידף. אפשר להגיד שבאופן כללי בגלות, הרקע הוא של חוסר ביטחון. למה? כי אתה נתון לחסדיו של אותה מלכות, אותו שליט, אותה מדינה. ואין מי שיגן ויציל אותך, מלבד התפילות לבורא עולם שיעשה נס. יום השואה הוא בעיניי השיא של המסכנות והאומללות של עם ישראל בגלות. והיום אחרי שבוע אנחנו ביום הזיכרון. זה תפאורה אחרת לגמרי. זה פסוקים אחרים לגמרי. אני הייתי עובר לתחילת פרשת בחוקותיי, ששם כתוב בברכות, וחלקם מתקיימות בנו, ורדפתם את אויביכם ונפלו לפניכם לחרב. בזכות הגבורה של הנופלים, יש לנו מדינה שאין מדינה אחת בעולם שלא מפחדת מהצבא שלה. אין עם אחד שלא יודע שלא כדאי להתעסק איתנו. אז הרקע של היום הקשה הזה הוא רקע של גאולה, של מציאות מבורכת. הנופלים, הם נמצאים בוודאי מתחת כיסא הכבוד. אנחנו רוצים להתפלל על מי שפה, על המשפחות שלהם, שלהם יהיה כוחות ובריאות ושמחה בהמשך חייהם. בשורות טובות. השנה ביקשנו ממשפחות הנופלים לבחור שיר. שיר שנקשר עם זיכרון אהובם, אהובתם, שיר שכולנו נשיר ביחד. נשיר ונזכור. דברים שכתב אבי יחזקאל כהן לזכרו של אחיו אברהם כהן, זיכרונו לברכה. בחרתי את שירה המפעים של נעמי שמר, אנחנו שנינו מאותו כפר. מילות השיר והלחן הנפלא שלו מעוררים בירטת וגעגוע למושב כפי שאני זוכר אותו מילדות. לתום של החיים ולפשטות, לאחוות החברים ולרעות, ליבשת הרוח המנשבת בצמרות הגבוהות, ולירוק במלוא העין של השדות. מזכיר את הצביטה בלב, והעצב היורד עד תהומות, בכל ירידה למושב, ליד גדר בית הקברות. וכמובן מזכיר את אחי הבכור אברהם ז"ל,
שנפרד מאיתנו במוצאי ראש השנה תשכ"ב, ומאז לא שב. לאבא היה חלום שאברהם, כבוגר מקווה ישראל, ישוב למשק כבן ממשיך ויפתח אותו, אבל כל החלומות נגדעו כאחת, ונותרנו עם תחושת הכאב והאובדן. יהי זכרו ברוך, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אנחנו שנינו מאותו הכפר, אותה קומה, אותה בלוריציה, אותו חיתוך, דיבור, מה יש לומר, הן אנחנו מאותו הכפר. אנחנו שנינו מאותו הכפר, שדה ירוק חצינו עד צבא, בערב שבנו יחד לכיכר, כי אנחנו מאותו הכפר. ובלילות שישי, כשרוח חרישי בצמרות שחורות עובר, אז אני אותך זוכר. אני זוכר בקרב שלא נגמר, פתאום ראיתי איך אתה נשבר, וכשעלה השחר מן ההר, אז אותך הבאתי אל הכפר. אתה רואה, אנחנו כאן בכפר, כמעט הכל נשאר אותו דבר. בתוך שדה ירוק אני עובר, ואתה מעבר לגדר. זיכרונו לברכה. שרה ומשה זל, הוריו של מיכאל, היו שכנים אהובים שלנו. משפחת ארדן גרו היכן שהיום גרים משפחת בנגל, ואנחנו גרנו היכן שגרים היום משפחת אבוטבול נורית. הייתה בינינו קרבה מיוחדת, למרות פער הגילים בינינו. אנחנו שזה עתה התחתנו, והם שעברו כבר שבעה מדורי גיהנום, שרדו את השואה, איבדו את משפחותיהם הגרעיניות, ופתחו דף חדש בהקמת משפחה במדינת ישראל. מיכאל זל היה בנם הבכור של שרה ומשה. אחריו נולדו עוד שתי בנות, ציפורה ולאה. מיכאל, שגדל להורים שעברו את התופת בימות השואה, כבר בילדותו הבין את הצורך לסייע להורים בכלל ולאבא בעבודות המשק בפרט. בעוד שחבריו שיחקו לאחר הלימודים, מיכאל לקח אחריות ועזר בעבודות המשק. לאחר התיכון מיכאל התגייס לחיל האוויר, ובתאונה קשה בחג השני של פסח נהרג. אמו, שאהבה את בנה הבכורה מיכאל ללא גבולות, נפטרה מרוב צער זמן קצר לאחר מכן. יהי זכרם של מיכאל והוריו שרה ומשה ברוך, מהשכנים שמאוד אהבו שושנה ורפי אדלשטיין. חיכיתי, חיכיתי, בכיתי, בכיתי, בא מיכאל, והוא הבטיח פעמיים שיבוא אחר הצהריים, והוא לא בא מיכאל. שמלה לבשתי יפה מאוד, וסינור
מדברת אליכם, ביתנו עדנה. כבר מגיל 14 למדה בפנימיה, בכפר פיניס, ומשם לצבא. תמיד התגעגע הביתה. במכתבים שלה, ביומנה, כותב איתי שהימים הטובים ביותר שבילתה היו אלה שהיא בילתה עם הוריה. כשנסעה איתם ביחד לעיר, לערוך למשל קניות, זה היה תמיד יום של כיף. טיול בעיר, בחירת לפי רצונה, בית קפה, נסיעה הביתה ביחד. כשהגיעה לחופשה או לסוף שבוע לשבת, נכנסה הביתה בסערה, השליחה את התרמיל ארצה וישבה לספר, לספר ולספר. ישבה על ידי במטבח, רככה בסירים, בדקה טעמה מתבשלי השבת. הגיעה הביתה, כמה התגעגע, כמה התגעגענו אליה. אני בחרתי בשיר של מירי מסיקה, שמתאר לנו כמעט בדייקנות אותה קבלת הפנים שזכתה עדנה כשהגיעה הביתה. השיר, אני באה אליכם. כשעצוב ולא הולך, כשמפחיד או מסתבך, אני באה אליכם, אני באה אליכם. האוטו שט על פני הכביש, כנראה גם הוא מרגיש. אני באה אליכם, אני באה אליכם. אבא יגיד, הגיעה הנסיכה, אמא ברגע מוארת משמחה. של אחי שיה היקר שנרצח בחממות שלו בגוש קטיף בחט בניסן תשנ"ג. זיכרון של געגוע, כמו ים שאין לו סוף, כמו חוף שאין לו אופק, כמו תפילה מתדפקת מחפשת מפגש, מפגש אל מול אותו הים, כשהחולות הקיפו בית והרוחות היו זמן של אחווה. ואתה אמרת לי, אביתי לשמיים, ופרסת לי עולם עליון. ושם על המרפסת, לפעמים בלי קול, אבל תמיד בנחת, שיתפת אותי במחשבות. מחשבות שהיו מזוקקות כמו גרגירי החול, מנופות מכל רהב, מחבקות ונותנות כוח. ושוב כאן כמידי שנה, החממות כבר אינן, וגם הבית והחוף, גם האחיינים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, ורק השמות שלהם מזכירים אותך. ואפילו שלא נפגשתם, אתה דוד אהוב ויקר, ממש כמו אז. עוד נשוב שיה, עוד נשוב לשם, הרי נשבענו עם אשכחך ירושלים, עוד ניפגש כולנו יחד בחצרות איכל, יהי זכרך ברוך. ושוב אותו ניגון ששרת לי פעם שיר ארז, ומתנגן בלב מזכיר דברים משם, שם אל מול אותו הים, כשהחולות היו לי בית והרוחות לחשו לי שאני לא לבד, ואת החזקת לי את היד, אמרת בתל השמיים,
הבטחת שיום יעבור ועוד נשוב לך. אמא, אמא, הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד צורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אמא, אמא, הייתי יכול רק להמילך ולא לברוח, הלב נבגד הוא לא נותן לי לרתוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. בכל שנה בקיץ בחממות גדלים פרחים כתומים כמו אז, גם הילדים פרחו לאט, כמעט כולם הקימו בית, רק השמות של הרחובות זוכרים מה שנגנז. זוכרת שרנו מול היכל, אם אשכחך ירושלים, צעקנו יום יבוא ועוד נשוב לך. אמא, אמא, הייתי יכול רק לרפא את הגעגוע, הזיכרונות עוד צורפים את המוח, האהבה לא ניצחה גם לא הרוח. אמא, אמא, הייתי יכול רק המילך ולא לברוח, הלב נפגד הוא לא נותן לי למתוח, רק הניגון עוד נותן את הכוח. יריב אמיתי. יריב היה קריזמטי, חברותי, הבורג המחבר, מלכד ומנהיג בקרב חבריו. מדי שבת כשהיה חוזר מהבסיס, היו חבריו מתכנסים בחצר ביתנו שעות רבות. בשבילנו, לנצח הוא יהיה מלך העולם, וכל מה שירצה להיות לנצח. אנו מאמינים שהשמיים לא היו הגבול בשבילו. כל מה שרצה להיות, היה גם יכול להיות. הייתה לו חוכמה שאופיינית רק לו, וגרמה לאנשים לרצות בסביבתו. כל העתיד שהיה פרוס לפניו, נגדע ברגע בהיותו בן 21 בלבד. אנחנו מקדישים לזכרו את השיר מלך העולם של שלמה ארצי. שם בתוך מיטה מול קיר ענק כחול קר וזול, לפעמים אתה נאנח בלי קול, ובכל זאת אמא שם שומרת גם כשאתה גדול, מחליפה לך בגדים, אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, מלך החיות או מלך ההרים, אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם. הדר הייתה בת שירות במושב במשך שנתיים, והיינו ככה כולנו מאוד מחוברים אליה, וכשביקשו שפנו אליי שאני אדבר אליה, אז ישר פניתי למשפחה לשאול מי מעוניין, כי זה היה הקסם של הדר, שאתה מחוברת לכולם, אליי, אל דוד, אל הבנות, אל אושר. יכולת החיבור שלה הייתה מדהימה. הדר גם יש לה, היו לה צדדים מטורפים. מצד אחד כלילות וזרימה ושמחת חיים ועוצמות של חיים וצחוקים, מצד שני המון עומק ואמונה גדולה, זה שילוב קסום ככה שהיה לה. בחרתי את השיר דרך השלום, שיר הכי רדוד שאני מכירה ומאוד מנוגד להדר, אבל זה מסמל מאוד את הכלילות שבה, כי באותה תקופה אושר היה לו חלום להיות ארס, וישר הצטרפה עליו בצורה הכי טבעית ושרה ולימדה אותו את דרך השלום. שיר אחר שבחרתי מבוסס על מילים שמרגנית כתבה ובוניטה כתבה והלחינה. יש שם מילים על מצבה קרה, ובשנתיים הראשונות שהייתי ככה עולה להר המנוחות, להדר,
אני זוכרת את עצמי ממש רצה בהתרגשות, ככה, כי אני הולכת לראות את הדר ומתלהבת, ואז פתאום חוטפת בוקס בבטן שנגיעה למצבה הקרה, שכל כך ניגוד מוחלט של הדר התוספת והמלאת חיים. יש שם שורות אחרות שכתוב על שם על מפעלים של שמחה, והקטנה של הדר, קטנת הדר שהנור עושה פה, כל כך מאפיין אותה, כל כך מאפיין אותה, הנתינה הזאת. לחבר'ה שאין להם, זה נורא נורא אדר, ואדר היא בעצם סמל בשבילי, תמיד היא הייתה סמל למישהי שגדלה בצורה מאוד מורכבת, ועם זאת הצליחה לעוף על החיים ולהתקדם ולהציב לעצמה מטרות ולעוף עליהם. מתגעגעים. מדברת איתך בגעגוע ובכאב, מדמיינת שיחתך וצחוקך, בשמיים הכחולים מרחפת נשמתך, ובאבן קרה חקקו את שמך. מלמעלה למטה משתרשרות המחשבות, הופכות למילים שמסתחררות, מופיעות ונעלמות, ולבסוף מתהוות, מתגבשות, מתיישבות במקומן והופכות לשיר. לשירת התקווה ואני מאמין, הקהל מתבקש לעמוד. תם טקס פתיחת אירועי יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל
ונפגעי פעולות האיבה לשנת תש"פ.